ערב טוב. נכבדיי כולם, אדוני נשיא בית המשפט העליון בדימוס פרופסור אהרן ברק ורעייתו, השופטת אלישבע ברק, שופטי בית המשפט העליון בדימוס עדנה ארבל, המשנה לנשיאה חנן מלצר, חבר הכנסת ארבל, עמיתיי הפרופסורים צמד דשין עם שטרן ושפירא, אנשי הקריאה האקדמית אונו, הדיקן דוקטור פינקלשטיין וחברי פרופסור אלבשן, אנשי מערכת ספר יעקב ויינרוט, השופט דוקטור גרשון גונטובניק, האח פרופסור אברהם ויינרוט ודוקטור חיים זיכרמן הבלתי נלאה העושה והמעשה וכל המסייעים על ידם, בני משפחת ויינרוט, שופטים, ידידים, גבירותיי, מוריי ורבותיי. יעקב ויינרוט ידע לספר סיפור. לפעמים אפילו הוא ספקן שכמותו האמין בסיפורים של עצמו. כשנכנסתי לכאן לרגע, דמיינתי לעצמי מה היה קורה אילו. מה היה קורה אילו יעקב היה נכנס הרגע לעולם, ממצמץ לרגע בעיניו, כי לא מאמין שהערב הזה והספר הזה לכבודו ולשם זכרו באו. אפשר שלנוכח המחזה הזה, היה יעקב נוגע לרגע בבלוריתו המדלדלת, מיישר קבוצת שיער שובבה, עולה במרוצה לדוכן, מיטיב את משקפיו, ומתחיל בהרצאה שנועדה להוכיח לכולנו שהכל, אבל הכל, הבל הוא. הבל הבלים. המשפט הוא הבל, והתהילה היא הבל, והיומרה לדעת, לברר ולחקור את האמת, עד תומה היא הבל. ומה שהיה הוא שיהיה, ואין כל חדש תחת השמש. שהרי כך היא דרכו של יעקב. תמיד מאתגר, תוסס, מתריס ומציס, אף פעם לא שוקט אל שמריו. הר געש, לבה מתפרצת, אש להבה, ג'ינג'י בוער. כרוב בני אדם נהנה יעקב ויינרוט לא פעם מכבוד שחלקו לו אחרים, שהעריכו את ידענותו, את חריפותו, את כישוריו האנליטיים והאינטלקטואליים, את רוחב אופקיו. ואף על פי כן, ומתוך דבקות יתרה במידת האמת, ידע יעקב ויינרוט, ואף טרח להזכיר לנו את זאת מדי פעם, שהכל הבל. מתוך הכרה בשפלות קומתו של אדם, שהאדם יראה לעיניים בלבד, ורק עליון יוצר קול יראה ללבב, סבר לו אחת שיש להימנע מן היומרה המופרכת לצלול את נבחי מחשבתו של אדם, כדי לקבוע אומנם השם הוא, ובאמת נתקיים בו בשעת מעשה היסוד הנפשי שנדרש לשם הרשעה. ובכלל, כך הוא הורה לנו לא פעם, ראוי לנו גם משפטנים וגם בני אדם, ויש אומרים שתרתי דסתרי המה, שנהיה הרבה יותר צנועים, הרבה יותר ענבים. לפיכך, לנוכח הספר המריב שלפנינו, והקהל הרב והנכבד שנאסף כאן לכבד את זכרו, לא הייתי מתפלא אם היה פותח את דבריו בסיפור על אותו נהנתן שיושב על הסיפון העליון של הטיטניק במחלקה הראשונה ברגלי האחרונים, כוס ויסקי גדולה בידו, וכשהמלצר מתקרב אליו ושואל, "Sir, may I help you?" אדוני, אפשר לעזור לך? הוא משיב לו כשכוס הויסקי מתנדנת בידו, אני מודה לך, לכן ביקשתי קרח, אבל הפעם הגזמתם לגמרי. מן הסתם היה ויינרוט פותח בדברים מחכימים, מוביל אותנו כדרכו לטיול במרחבי הדעת שכה אהב. תורה ומדע, משפט ופילוסופיה, פסיכולוגיה וסוציולוגיה, קרימינולוגיה וספרות, וכך היה מוכליך אותנו מר שמואל רוזובסקי לאריסטו, מג'ון סטיוארט מיל לג'ון רולס, מלוינס לאפלטון, וקרל מרקס, או קרל מרקס אוהבו. בספר שפרסם על הקניין הפרטי והחוקה, טוען פרופסור ברוס אקרמן מבית הספר למשפטים של ייל, שלא נוכל להמשיך ולקיים דיון בשאלות נורמטיביות באמצעות מושגי השכל הישר של השופטים, אלא רק באמצעות תורות פילוסופיות גדולות. לדברי אקרמן, שמתכתבים עם הגישה הריאליסטית במשפט ומהדדים אותה, הפילוסופיה היא, ולא לשון הדין כפשוטה, היא שצריכה להכריע בשאלות משפטיות. לפיכך, לדידו של אקרמן, המשפט צריך להיעשות פילוסופי, והמשפטנים צריכים להיות פילוסופיים אם ברצונם להישאר משפטנים. יעקב ויינרוט לא היה צריך להיות פילוסוף כדי להיות משפטן, או להישאר כזה. הוא היה כזה מטבע בריאתו. פילוסוף במשמעותו הלשונית, אוהב חוכמה, שוחר בינה ותאב דעת לאין קץ, ופילוסוף במשמעותו המהותית, איש חושב, הוגה, חוקר, הבוחן כל סוגיה מראשיתה מן היסוד מן השיטין, משפטן שאינו מקבל דבר כמובן מאליו,
לא את אשמתו של הלקוח ששחרר לפתחו, ובכל הכבוד הראוי, והיה לו הרבה מאוד כבוד, גם לא תמיד הסכים עם הכרעת בית המשפט. מכבד, כן, לחלוטין, ומהדר בכך, אך לא בהכרח מסכים. תמיד בוחן, שוקל ותורה, מברר ומבקר. אין צריך לומר שבדקות הקצובות שיש לי לא ארצה, גם לא אוכל, לנסות את מה ולעשות את מה שתואר בהזמנה, פרקים במשנת חייו של יעקב ויינרוט. לא אתיימר כאן לתאר פרקים במשנת חייו, לא פרקים שלמים ואפילו לא סעיפים ותתי סעיפים. את הניסיון הזה ניסיתי לעשות במידה מסוימת, מוגבלת אפי בספר שמונח לפנינו. וכל הרוצה יבוא ועיתון. אסתפק אפוא בכמה זוטות קטנטנות, כמה אפיזודות ואנקדוטות, או כפי שהסופרים נוהגים לכנות אותן וינייטות, מעין כנוקנות של גפנים, מסולסלות הנטלות בשיפולי הכרם, המבקשות להתאים את הבא בשעריו משהו מיופיים וריחם המתוק והמשקר של הענבים והיין העצורים בו. ויעקב הלך לדרכו. כאיש אמת שכל ימיו התחבד בשאלות פילוסופיות ומוסריות, הסתייג יעקב ויינרוט, אולי אפילו סלד ממש, מתיאורים מופלגים ומוגזמים. וכבר שמענו כאן שבשונה מההלכה שנפסקה כבית הלל, ולפיה יש לתאר את הכלה אפילו כאוריי, ככלה נאה וחסודה, גרס יעקב כמה אופייני לו דווקא כבית שמאי, שיש לתאר את הכלה כמות שהיא. וכלה זאת הייתה יכולה להיות הפרקליטות, או בית המשפט, שופט פלוני, או הוא עצמו. יש לתארה כמו שהיא, ללא כחל וסרק, על מעלותיה וחסרונותיה, על סגולותיה, אבל גם על מומיה ופגמיה. לתאר על המצוי, לתאר את המצוי ולא להתרפק רק על הרצוי. כאיש אמת סלד יעקב מתיאור דמות אידיאלית דמיונית. לו אחזנו אפוא בשיפולם של חכמים הראשונים שאמרו מעט ועשו הרבה ולוואי ולמדנו מהם, ונתבקשנו ללמוד, לבחור ולדבוק בתכונה אחת, אחת מיני רבות, שתיתן ביטוי למיוחדותו של יעקב ויינרוט, לאותו קו דקיק שמשוך על חייו כולם ומבדל אותו משאר בני אדם, אפשר שהיינו עושים שימוש במטבע של מקרא, שבו גם בחרתי להכתיר את כותרת מאמרי בספר. ויעקב הלך לדרכו, דרך של מורכבות, שניות ומקוריות. ההליכה בדרכו שלו באותו תלם מיוחד, תלם שכבש לעצמו, בעצמו ומעצמו. הליכה זו היא שהפינה את יעקב, והיא שהפכה אותו לטב, ולא אחת גם למוטב, למשהו אחר. לעתים דומה, אבל שונה. כאופיו של יעקב, גם תלם זה היה חרוש בקרקע עמוקה. פרי עמל של מורשת בית אבא, שבאה מן החסידים של בלז וצאנז, והגיע אל הליטאים של פוני וז'ומיר. פריים של כישורים, תכונות אופי, יצרים, עשרות שנות לימוד בלתי פוסק ושקידה אין קץ, עד השעות הקטנות של הלילה, גם לאחר יום לימוד מפרך. דבקות במטרה, נאמנות ומסירות לשולחיו, ובראש ובראשונה לקונו ולאמת הפנימית שבערה בו כל העת. אכן הייתה זו אש גדולה, אש תמיד מתפרצת, בוערת ויוקדת, לעתים פוצעת ופוגעת, שלא אחת אימה לחלות את כל סביבותיה, גם את יעקב עצמו. חוסר מנוחה תמידי שנבע מעמקי הלב, לב שתמיד שאף ליותר לעוד. ויעקב הלך לדרכו. כל ימיו הלך, חסר מנוחה, לא אחת זזיתי. היהודי הנודד, נע ונד, נוסע מתנית בערבות התורה, הרוח והמשפט, נווד של קבע, התייר הגדול, סוכן נוסע בדרכי התרבות היהודית. וכל ימיו, כפי שכבר שמענו, חש שהוא זר. ולא סתם זר, אלא הזר, בהי הידיעה, כשם ספרו של אחד מן הסופרים האהובים עליו, אלבר קאמי. יעקב ויינרוט היה איש מורכב, מורכב מאוד. באופיו, בחייו, באישיותו, בנושיותו. הפשטות, תרתי משמע, הייתה ממנו והלאה. כמו אצל רבקה, אמו של יעקב אבינו, שעליה נאמר, והתרוצצו הבנים בקרבה, גם בקרבו התרוצץ פסיפס של תכונות, לעתים סותרות, לא אחת מנוגדות בתכלית. תכונות שכל אחת מהן כשלעצמה, ומקל וחומר כולן יחד, עוצרות בתוכן אנרגיה עצומה, מתח גבוה. תכונות נפיצות וסותרות שמצאו עצמן כלואות בטובתן ושלא בטובתן, בנפש אחת, מיוסרת, יגיעה, חרדי וציוני, רב ועורך דין, מחשבות אמונה ושאלות קיומיות. תחושות ביטחון בצדקת הדרך מעורבבות בהירורי חרטה. יצרים שונים, רוח וחסד ולט וחריפות, המתגוששים כל העת זה עם זה ונאבקים זה בזה.
וכבר שמענו כאן את הציטוט, לא ידעתי מה שדובי יאמר, אבל אותו ציטוט שיעקב אמר, אני שייך, אני שייך לגזע הארור של הלא שייכים. כך אמר יעקב, ונעים הדברים למי שאמרם, וכפי שהוא המשיך ואמר, אני נמצא בפינת שום מקום, אף מקום וכל מקום, ואם אתה מכיר את הכתיבה שכתבו פסיכולוגים על הצורך של אדם להיות שייך, אתה מבין איזה כאב זה להיות לא שייך. זה לא רק מעיק, זה כואב. וזה קשה, זה כל כך קשה שאין לך מושג, אבל אין לי ברירה, כפי שאמר דובי בשמו של אביו, יעקב כתב, אני לא מוכן לוותר על אף אחת מאלף הנשמות שמתרוצצות בתוכי. והוא לא ויתר. בתים היו לו הרבה גשמיים ורוחניים, אבל לא היה לו אפילו בית אחד, ואני לא מדבר כמובן על הבית האישי שהמשפחה וג'יזל בראשה כמובן העניקו בו חום ואהבה, לא היה לו בית אחד שבו מצא נפשו הסוערת, המורכבת והמיוסרת, מנוח לכף רגלה. מאחה לאתם ומאתם לאחה. בהתבוננות רחבה דומה שסערת הנפש שכה הפננה את יעקב לא הייתה טקטיקה אלא מהות. לא רק משהו חיצוני, שימוש ציני, תיאטרלי, לעשיית רושם, להשגת מטרה כלשהי, אלא ביטוי לפנימיות העמוקה שבה. נפש סוערת חצויה בתוך עצמה, נעה כל העת. הייתה זו סערת עולם, סערת תמיד, מדלג בקופצנות כלוליין בקרקס, משדה אחד למשנהו, מתיק לתיק, מבית משפט אחד למשנהו, מלקוח אחד לחברו, מנושא אחד לשני. הוא היה מוקף, כפי ששמענו, בהרבה מאוד בני משפחה אוהבים, עמיתים וידידים, תלמידים ומעריצים, שרבים מהם יושבים כאן, אך למשמע פיו, תמיד היה נדמה שחש וחווה אותה בדידות קיומית שאינה מרפה מאחיזתה ולו לרגע. אם תרצו, היה בו משהו מגילומה של תורת אחדות ההפכים. קודש וחול, חסיד ומתנגד, חרדיות וציונות, בני ברק ותל אביב, בית מדרש ובית משפט. חסידות ומרקסיזם, מיסטיקה ורציונליזם, ישיבת פונביז' ושירות בצה"ל. חברותה עם ראש הישיבה ולצד לימודים והוראה באוניברסיטת תל אביב, אחד ממעוזי הליברליות המובהקים ביותר בישראל. חרדי שגדל בבית רוויזיוניסטי, אך בד בבד תומך נלהב של רעיונותיה הסוציאליסטיים של מפלגת השמאל מפ"ם. בעל צדקה וחסד גדול, אך מטיף מוסר קשה בכל אותם שבוחרים להתפרנס מן הצדקה. מייצגם וסנגורם של אנשי ימין מובהקים דוגמת חברי המחתרת היהודית וראשי הממשלה אריק שרון ובנימין נתניהו, אך בד בבד גם מייצגם של אנשי שמאל מובהקים ותומך נלהב של תהליך השלום, לרבות מוכנות לוותר למענו על הר הבית והכותל המערבי ולו לשם הצלת חייו של חייל אחד. מסיבה זו, מהמורכבות הזאת, אהב יעקב תמיד להגדיר את עצמו כאותו מתאגרף פחוס אף, זה שגופו מחצולק מרוב חבטות ושריטות, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום פצע וחבורה ומכה טריה. המתאגרף פחוס האף היה הדגם. הוא, ולא אפולו, יפה התואר ויפה המראה, שווה הנפש, שחיקו ממתקים וכולו מחמדים. אני שייך, אמר יעקב, אבל לגזע לא שייכים. כמה סמלי הוא שיעקב נולד בשנת 1947, תקופת בין הארבעים של התנועה הציונית, ערב הקמת המדינה, ודווקא במחנה הלא שייכים. במחנה הקוראים באנסבך שבגרמניה, לשם הגיעו הוריו עם עוד אלפי פליטים, עם שרידי חרם, ניצולי השואה האיומה והארורה. אסיים אפוא בשתי אנקדוטות קטנות, מוזיקת לילה זהירה משנות הילדות והנעורים, פרק פחות מוכר במסכת חייו של ויינרוט, שנגלו לי אגב מסעי המרתק בנתיבות חייו, ולטעמי השפיעו עליו השפעה מרובה גם בהמשך דרכיו. האחד, שאותו כבר הזכרתי, מורשת בית אבא וסבא. הסבא שלו, רבי יעקב ויינרוט, שעל שמו הוא נקרא, היה מן היושבים ראשונה במלכות בבית בלז, חברותה של האדמו"ר. לימים יזכה הנין עורך דין יעקב ויינרוט לקרבה מיוחדת אצל ראשי חסידות זו בארץ ישראל, מן החסידויות הגדולות בעולם ששרדו לאחר השואה. לאחר עלייתם ארצה, והוא עודנו ילד קטן, נכנס סבו של יעקב אמו אל האדמו"ר מבלז, רב אהרון מבלז, והציג בפניו את יעקב הילד. האדמו"ר שאל לשמו של הילד, ומשננה יעקב ויינרוט על שם הסבא הדגול שלו, הסיר האדמו"ר את המגבת שעטפה דרך קבע את ידו למין מאורעות השואה, וחפן את כפיו של הילד הקט בשתי ידיו, במגע ישיר בלי מחיצות.
הפרק השני, שוב הפחות מוכר לרבים היושבים כאן, הוא חיי הדחק היחסית של משפחתו וילדותו ובית גידולו בשיכון עממי בנתניה של שנות ה-50. רבים מהיושבים כאן הכירו את דוקטור ויינרוט, פרקליט הצמרת, מעוניו, מחויית, המייצג שועי עולם, אוליגרכים ואנשי עסקים עתירי ממון. מעטים יודעים שכל שנות ילדותו עשה בבית הוריו בנתניה יחד עם אחיו, בדירת שיכון זעירה, ובילדותו הוא ביקר בגן הילדים הסמוך, התערה בסביבתו החדשה, שחלקה הייתה מורכבת מצברים, מפחוספסים, ותיקים, וחלקה אחרת, הגדול, היה מורכב מבני הדור השני, לניצולי שואה. וכמו יעקב ואחיו, הם היו ילדי מהגרים שהתקבצו ובאו לארץ ישראל מכל ארבע כנפות תבל. בתקופה הזאת הרבה יעקב לשחק כדורגל על המגרש החולי בשכונה, תולה עיניים מעריצות במוטלה שפיגלר האגדי, מבוגר ממנו בכמה שנים, שכבר באותם ימים היה כוכב גדול, ואהבת נעורים זו לספורט בכלל ולכדורגל בפרט, נטל עמו יעקב כל חייו, אוהד שרוף של מנצ'סטר יונייטד ואייקס. אכן, באותן שעות של משחק בחולות נתניה, הידדו באוזניו גם קולות האדוק פיסטוק ששמע במגרש הכדורגל השכונתי. יעקב לא שם ליבו אליהם, העלים, אולי התעלם, ביקש לראות את חצי הכוס המלאה, ולא את זאת הריקה. בסתר ליבו אולי קיווה שהיו אלה חבלי ילדות של מדינה צעירה, של חברה נאבקת על קיומה, וברבות הימים המתח והסלמה ייעלמו, יתפוגגו, יהיו כלא היו. אבל תקוותו נכזבה, ככל שחלפו השנים, חדרה לליבו הכרה, כי לעולם לא יהיה אחד מהחבר'ה. כל כמה שיצטיין, שיצליח, תמיד יישאר בעיני החברה החילונית האחר, הזר. וזה דבר שהוא נתן לו ביטוי באותו רעיון מפורסם לעיתון ידיעות אחרונות, קראתי עליכם קריאה, וגם בהמשך של הרעיון הזה, דברים שהוא אמר שקשה להבין כיצד פרקליט מזהיר שכמותו, אני מניע עם השורה הראשונה של פרקליטי הצמרת בישראל, איש שגם עשה חיל בעסקיו, במשרדו, בקריירה שלו, המשיך לראות את עצמו כזר. יעקב מעולם לא שכח את האדוק פיסטוק, הוא לא שכח ולא סלח. וכך הוא אמר, ואני מצטט, לא משנה כמה מוכשר תהיה, לא משנה כמה מוצלח תהיה, תמיד תישאר אצלם, אצל חוג המתייגים והמתייקים, המסתכל עליך מלמעלה למטה כדוס המחמד. נחמד לשוחח איתך, נעים להתבדח איתך, אנחנו אפילו מסכימים שתייצג אותנו. אבל מעולם לא תהיה חלק מאיתנו, תמיד תישאר במצבצת שלך. כך חש כל ימיו, ובניגוד לרבים אחרים שחשים כמוהו, לא היסס מלתת לכך ביטוי בהזדמנויות שונות. הימים חלפו, שנים עוברו, מהתלמוד תורה של החינוך העצמאי הוא עבר דרך לבית הספר הממלכתי דתי בנתניה, משם לישיבת היישוב החדש, ומשם לישיבות הגדולות לפוניביץ' ולמיר, כפי ששמענו, קיבל גם שמיכה לרבנות. ואני רוצה לסיים באנקדוטה אחת שוב שמשקפת את יעקב עם הניצוץ הג'ינג'י שבו, יעקב של הטירונות. או כפי שקניתי את זה בספר, החייל האמיץ שווייקנרוט. למראית עין לא היה דבר יותר מוזר מהחייל ינקלה ויינרוט. קשה לדמיין אותו רס על הג'בלאות, עושה פזצטות, קופץ מעל גדרות, מסתער לעבר האויב כשנשק בידו, נותן יד לחבריו מתחת האלונקה במסע הרגלי המפרך. הרבה מעלות היו לו לבחור הישיבה מפוניביש, אבל הכושר הגופני לא היה אחת מהן. תרגילי כושר או ריצות ארוכות לא היו לשון המעטה מסממני המובהקים של הישיבה הליטאית המפוארת. תלמידיה המירו אותן בישיבה ארוכת שעות על ספסל עץ קשה, לעתים 10 ו-13 שעות ביממה, עם הפסקות קצרות בלבד, מנהנים את הסטנדרים, את העמודים שלפניהם, מתפלפלים בהוויות הביי ורבה. ועוד פחות התאימה ליעקב המשמעת הצבאית. הג'ינג'י הסוער, כידוע, מעולם לא הצטיין בקבלת מרות. כל ימיו היה נון קונפורמיסט, בעל חשיבה עצמאית שינה הולכת בתלם. לא בדיוק חייל אידיאלי שמציית על אתר לפקודות מפקדיו, משאב היו צו שמיים. וכך מקל וחומר שרמתם האינטלקטואלית של המפקדים הייתה לא אחת נמוכה ממנו בכמה דרגות. אבל ויינרוט החליט להתגייס. עם כמה חברים הוא התגייס לנחל החרדי, והמפקד שלו היה רבי משה חיים שיינפלד, דמות ידועה בבני ברק, מימים מגדולי העסקנים החרדיים. ואת היום הראשון בטירונות במחנה 80 של יד פרדס חנה,
זכר ביינרוד גם בחלוף עשרות שנים, וכך הוא מתאר, ואני קורא לכם את זה בלשונו. אלה היו רגעים משעשעים הדמעות, כמעט מתתי מצחוק, הייתי החייל העמית שווייק במטבו, אמרו לי להביא חבית. אחי הצעיר צביקה, עליו השלום, ששירת בצבא לפניו, לימד אותי שבצבא לא שואלים שאלות, אמרו לך להביא חבית, תביא חבית. אבל איפה לעזאזל מוצאים חבית? מכל החביות שבעולם בחר יעקב ויינרוט את זו שעמדה, ניצבת בגאון שנות דור, אולי מימי המנדט הבריטי, בכניסה למפקדה, ליד חדרו של רס"ר המחנה. וכך מתאר יעקב את ההמשך. לא עברו שניות מעטות, ולשם הרעש שהיה בחוץ, יצא מחדרו קצין והחל לקלל אותי. מימיי לא שמעתי, לא לפני כן ולא לאחר מכן, מטר כזה של קללות. במשך כ-10 דקות המטיר עליי הקצין אש וגופרית, קללות מכל הבא ליד, עשירות בדימויים שלא מן העולם הזה, ובלי לחזור על אותה קללה פעמיים. למשמע הקונצרט הזה, כותב יעקב, לא יכולתי להתאפק, ופרצתי בצחוק. וכמובן, ככל שצחקתי יותר, כך הוא צעק עליי יותר. בסוף, לאחר הליך משפטי מורכב ושיקול דעת מעמיק, שנמשך 5 שניות בדיוק, חרץ את גורלי, נתן את הכרעת דינו וגזר את עונשי. לשמור 8 שעות על העט שלו, דגם משובח זול במיוחד, עשוי כולו פלסטיק טהור, כדי שלא יברח חס ושלום בחשכת הלילה, ולצידי כשעת חפירה בידי. וכך המשיך ויינרוט בתאורו המלבב, מצאתי את עצמי באמצע הלילה, חושך מצרים מסביב, כולם ישנים, שנת ישרים באוהליהם, ואני בחור הישיבה מפונביז', יעקב בן דרייזל מקיים את מצוות הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל ושומר על קודשי האומה את הפלסטיק של הקצין כדי שלא יברח רחמנא ליצלן. לרגע שפשפתי את עיניי ומסיים ואומר כדי להיות בטוח שאיני הוזה ואמרתי לעצמי ינקל השתגעת? בשביל זה עזבת את הישיבה? לאחר כמה תמורות שעבר במהלך השירות הצבאי החליט ויינרוט לפנות העולם האקדמי לימודים באוניברסיטת תל אביב ולאחר מכן פתיחת המשרד שלו וכל השאר כפי שאמרנו היסטוריה. ואני רוצה מבקש לסיים במה שפתחתי בהליכתו של יעקב. ויעקב הלך לדרכו ויפגעו בו מלאכי אלוהים. מה הקשר בין שני חלקי הפסוק, בין הליכתו של יעקב לבין פגיעתם של מלאכי אלוהים בו? הרב יוסף דוב סולובייץ' מבוסטון, שמשנתו העמוקה האקזיסטנציאליסטית הייתה כה אהובה על ויינרוט, פירש פסוק זה כך: יעקב לא הסתפק בדרך שהלכו באבותיו, בדרך שכבשו אחרים. יעקב הלך לדרכו, קרי בדרך המקורית והמיוחדת לו. וכיוון שהיה משוכנע בצדקת דרכו, לא נטע ימינה או שמאלה. לפיכך מלמדת אותנו התורה, מכיוון שהוא הלך לדרכו, לדרכו שלו ובדרכו שלו, לפיכך ויפגעו במלאכי אלוקים, הוא זכה להשראת השכינה. כידוע, הרבה מאוד שמות של חכמים, תנאים ומוראים מוזכרים בדברי חז"ל, מאות רבות. וראה זה פלא, למרות תפוצת שמות אלה בימינו, כמעט ולא מצינו בין התנאים והמוראים את השמות יעקב או ישראל, השמות אולי בין הכי נפוצים. אחד המקומות הנדירים, אולי היחידאים, שבהם מוזכר שמו של יעקב במשנה, נמצא במסכת אבות. רבי יעקב אומר, המהלך בדרך ושונה, הוא מפסיק ממשנתו ואומר, מה נאה אילן זה? מה נאה ניר זה? מעלה עליו הכתוב כאילו מתחייב בנפשו. וכאן הבן שואל, ניתן להבין שאין זה ראוי למהלך שיפסיק ממשנתו, מתלמודו, ספס סכנישט, זה לא יפה, לא ראוי. אך מכאן ועד מתחייב בנפשו, זר דין מוות, לא הגזמנו משהו? האם זה חטא כל כך גדול שהוא חייב ביתה? הרב קוק, אברהם יצחק הכהן קוק, שגם בתורתו הגה ויינרוט רבות, בעיקר בשנים האחרונות, תלה את החומרה שבמשנה זו במילים הוא מפסיק ממשנתו. בעצם ההפסקה בחיץ שהיא מציבה בין התורה והטבע. מי שסבור שקיים ניגוד בין היופי שבטבע ובין העיסוק בתורה, מתחייב בנפשו. אבל מפי אבי מורי ורבי הרב מנחם הכהן, למדתי כאן שיעור גדול אחר. ויש לדייק בדברי המשנה, ההולך בדרך, דרכו שלו, ושונה בה, מייסד לו שיטה עצמאית משלו, ואינו נגרר אחר ההמון. אך לפתע מפסיקו ממשנתו, מהמשנה שלו, מפני שהוא מבקש לעצמו את המנוחה ואת הנחלה, להיות בחיקו החכמים של הקונצנזוס, ליהנות מהאילן הנאה, מהניר הנאה, מהעדת ההמונים, הרי הוא מתחייב בנפשו. רוצה לומר,
אין אדם רשאי להפסיק מפעל חיים של ערכים ואידיאליים רק מפני שעייף מן המאבקים שבצדם. עיון במסכת חייו של יעקב ויינוט מלמדת שכל ימיו הלך לדרכו, בדרך שלו המיוחדת. גם כאשר הציעו לפניו אילן נאה או ניר נאה מסוג כזה או אחר, פיתויי שררה וחומר, לא הפסיק ממשנתו האחת והמיוחדת. כל ימיו נע יעקב ויינרוט על גשר, על גשר צר, צר מאוד, גשר בין עולמות, גשר בין בית המדרש ובית המשפט, גשר בין תורת ישראל וחוכמה יוונית, גשר בין חילונים וחרדים, גשר בין משפט התורה ומשפט המדינה. כלוליין המהלך על חבל דק דס יעקב בין שני קצות הגשר, ולרוב היה יכול להם, אבל לא תמיד. לא אחת חישב הגשר להתפרק, להישבר, לא אחת חש עצמו כמזח, כמעין גשר מתוסכל, בעל צד אחד בלבד, שלא הצליח לבנות את המסילה שבאמצעותה יוכלו אנשים להלך בבטחה מצד לצד. פעמים חש שהגשר שבבנייתו עמל ימים רבים, מחשב להישבר באחת. בחינת מסכת יעקב מלמדת שלא רק יעקב קורא שמו, כי גם עם ישראל. כל ימיו שרה לחם נאבק יעקב ויינרוט, עם עצמו, עם מחשבותיו, עם צדדים שמנגד. בדברי ההספד המרגשים שכתב לפני כחצי יובל שנים לזכר רעהו האהוב, פרופסור הראל רוזן צבי גילה משהו מסגור ליבו. חייב אדם לבוא אל בורו, כך כתב יעקב, כשהוא מתבוסס בדמיו, עירום ועריה, מתוך אותו אני יחיד ומיוחד וייחודי שלו. ויעקב הלך לדרכו, יעקב נפטר מאיתנו לבית עולמו ותלמודו בידו, תלמוד ייחודי, מיוחד, אכן באו אל בורו כשהוא מתבוסס בדמיו, עירום ועריה, מתוך אותו אני מיוחד יחידי ויחודו שלו. כך היא דרכו של עולם, דור הלך ודור בא, והארץ עולם עומדת. יעקב נפטר לבית עולמו, וקולם של אחרים החל לשמע ברמה. אבל דומה שהכל כל יעקב, אותו כל ייחודי שיפיין את יעקב ויינרוט כל ימיו, היה וישאר בינו. ויוותר יעקב לבדו, כל אחד יחיד ומיוחד. מי שידום כל ההמון, וידום גם קולם של אחרים, חדשים מקרוב באו, והרוח תשוב אל מקומה, יעלה ויבוא קולו המיוחד של יעקב, וקול שלא נדם הוא בצלילותו וביפי ניגונו. יהי זכרו ברוך.